מסכת סוכה דף י"ד, אנחנו מתחילים בדף י"ד באמצע העמוד במשנה. אומרת המשנה מסככים בנסרים דבר רבי יהודה רבי מאיר אוסר. אנחנו יכולים לסכך, המשנה מביאה מחלוקת האם מותר לסכך בנסרים או לא. עליה דרבי יהודה מותר, עליה דרבי מאיר זה אסור. מה זה נסרים? מה המחלוקת שלהם? מחלוקת רבי שמואל במשנה, בגמרא מה המחלוקת במשנה? נתן עליה נסר שהורחב ארבעה טפחים כשרה ובלבד שלא ישן תחתיו. וגם החלק הזה של המשנה מדובר כאן לגבי נסר שהוא רחב ארבעה טפחים, ומכיוון שככה, זה הסוכה כשרה, אבל בבד שלא ישן תחתיו. עלי בדי מי זה הולך? עלי בדי רבי מאיר, עלי בדי רבי יהודה? תלוי במחלוקת בגמרא. אומרת הגמרא, אמר רב, אומר רב, מחלוקת בין שרים שיש בהם ארבעה. דהיינו, המחלוקת בין רבי יהודה לבין רבי מאיר, זה לגבי נסרים שיש להם ארבעה רוחב, נסרים זה קשים, שיש להם ארבעה. די רבי מאיר אית לגזרת תקרא, די רבי יהודה לית לגזרת תקרא. הכוונה, עלי בדי שיטת רב מאיר, הוא סובר שיש גזרה, למה? מכיוון שאם אני אתיר לך לשים נסרים שהם ארבעה טפחים, הרי רוב תקרות של כל הבתים, הנסרים שלהם זה ארבעה טפחים, ומכיוון שכזה, אם אתה מכשיר את זה, בן אדם יישב בבית שלו, וגם אם בן אדם יש לו בית שהיא בעצם אמורה להיות סוכה כשרה של דברים שהם לא מקבלים טומאה, אבל התורה אומרת סוכה מאחמנה, ולא ביתו של כל אדם, המאחמנה, ולכן דווקא בארבעה טפחים, זה המחלוקת בין רבי מאיר לבין רבי יהודה. של עלי בדי רבי מאיר אית לגזרת תקרא ורבי יהודה לית לגזרת תקרא, אבל בנסרים שאין בהם ארבעה, אבל עם נסרים שאין להם ארבע על ארבע, הכוונה פחות מארבע טפחים, לא ארבע על ארבע, סליחה, ארבע ורוחב וגובה, דברי הכל כשרה לפי כולי עלמא, זה יהיה כשר, מכיוון שרוב התקרות לא עשויים מנסרים שפחות בארבעה טפחים. אומרת הגמרא, זה טוב, זה עלי בדי רב, ושמואל אמר שאין בהם ארבע מחלוקת, דהיינו ככה, מחלוקת בין רבי יהודה לבין רבי מאיר שאין בהם ארבע, ונראה לכמן מה זה נקרא אין בהם ארבע, אבל יש בהם דברי הכל פסולה. זאת אומרת, בא שמואל ואומר, אם יש ארבע, פסול לפי כולי עלמא. גם עלי בדי רבי יהודה. אבל אם אין ארבע, עלי בדי רבי יהודה זה כשר, עלי בדי רבי יהודה פסול. שואלת הגמרא, אין בהם ארבע אפילו פחות משלושה? קנים בעלמינינו. אין ארבע, הכוונה שאין שלוש, אין שתיים. זה קנים, מה אתה רוצה? במה תסכך את הסוכה בכלל? אומרת הגמרא, והפאפה אריקה אמר, זה מה ששמואל אמר. יש בהם ארבע דברי הכל פסולה. פחות משלושה דברי הכל כשרה. אם יש בהם ארבע לפי כולי עלמא זה פסול. פחות משלוש לפי כולי עלמא זה כשר. למה? מכיוון שפחות משלוש אין גזירת תקרה ודאי. האמת, גם ארבע זה רק גזירת תקרה, זה דרבנן, לא מדאורייתא. אומרת הגמרא, אבל עכשיו, מה הייתה מה קנים בעלמא נינו? אם זה פחות משלושה טפחים זה קנים בעלמא נינו, אין תקרות כאלה. קיפליגה בשלושה עד ארבעה. מר סבר, כיוון דלתנאי הוא שיעור מקום לא גזרינה. זאת אומרת, עלי בדי רבי יהודה אומר, משלוש עד ארבעה, אין לזה ארבעה טפחים, ולכן אין לזה שיעור של מקום. מה זה נקרא שיעור של מקום? הכוונה, כל רשות אין פחות מארבע, כמו שהגמרא, מסכת שבת דף זין אומרת שמה שאין ארבע על ארבע, זה המינימום. זאת אומרת, אז ארבע טפחים זה מקום רחב, מקום חשוב, ולכן עלי בדי רבי יהודה, אם אין ארבע זה כשר. ומה סבר כבד נפקי למתורת לבוד גזרין, עלי בדי שיטת רבי מאיר, אז הוא סובר ככה, מכיוון שזה יצא לו מתורת לבוד, מה זה חיבור? חיבור זה עד שלושה טפחים, אבל משלושה טפחים ועלה, הדברים לא נחשבים לבוד. מחוברים, ומכיוון שזה עבר את גדר של עבוד, אז זה יהיה פסול. ובוא נראה רשי רגע בלשון הזהב שלו, שאם היה אוויר מקום, במקום אחד מהם, לא מציא למימר לבוד. חשיבה להיות דמות, דומות לתקרה, וגזרין, בכל אופן גזרין משום גזירת תקרה. אומרת הגמרא ככה, תנן, ראינו במשנה שלנו. נתן עליה נסר שהוא רחב ארבעה טפחים כשרה ובד שלא ישן תחתיו. אנחנו ראינו במשנה שלנו שאם נתן עליה נסר שהיא רחב ארבעה טפחים אז זה פסול, הסוכה עצמה כשרה, אבל הוא בלבד שלא ישן תחתיו. אומרת הגמרא עכשיו בוא נראה ככה, בשלמד שמואל דאמר בשן בארבע ארבע מחלוקת, אבל יש בארבע דברי הכל פסולה משום אחי לא ישן תחתיו. זאת אומרת, עלי בדי שמואל, ששמואל אומר שדווקא כשיש בזה ארבעה זה מחלוקת, אבל זאת אומרת לא, אם יש ארבעה לפי כולי עלמא זה פסול, ועד ארבע זה מחלוקת, אז אם כן, משום מה אחי לא ישן תחתיו, בין עלי בדי רבי יהודה, בין עלי בדי רבי, לא ישן תחתיו. אלא לרב דאמר שיש בהם ארבע מחלוקת, אבל אין בארבעה דבר הכל כשרה, לרבי יהודה מה לא ישן תחתיו? אומרת הגמרא, עלי בדי רבי יהודה, למה באמת לא ישן תחתיו? הרי ארבעה זה מצוין. אומרת הגמרא, מי סבר דברי הכל? איסייפה, אתה לרב מאיר. וכי אתה סובר לך דברי הכל? הסייפה הולך, עלי בדי שיטת רבי מאיר. אומרת הגמרא, תשמע, שני סדינים מצטרפים. אנחנו יודעים שאם יש לנו סוכה, והסוכה יש תקרה, ובאמצע יש חלל, ועל זה שמתי סכך. במקרה כזה, עד 400 אומרים דופן הקומה והסוכה כשרה. מ-400 והלאה, זה פסול. אבל
כך פסול שחותך את הסוכה לאמצע, באמצע הסוכה, בארבעה טפחים פוסל את הסוכה. אומרת הגמרא ככה, תשמע, שני סדים מצטרפים. אם יש לך סדים ועוד סדים, והם מחוברים ביחד, וביחד הם ארבעה טפחים, אז במקרה כזה מצטרפים, נפסול את הסוכה. אומרת הגמרא, אבל שני נסרים אין מצטרפים. אבל אם יש שתי נסרים שביחד זה ארבע, אז זה לא מצטרפים לפסול אותה, שאפילו אם הכל מסוכח בזה, זה קשר. למה? כי כמה זה שתי נסרים? ארבע. וכמה זה נסר אחד? ארבע. זה כל זה אליבא דמי, אליבא דרבי יהודה, כמו שנראה לכמן, רבי מאיר אומר, אז יוצא לנו מכאן, אליבא דרבי יהודה, למה שתי נסרים לא מצטרפים? כי גם אם היה נסר אחד, זה היה קשר. אומרת הגמרא, רבי מאיר אומר, אף נסרים כסדינים. אליבא דרבי מאיר רוצה להגיד לנו שגם נסרים הם כמו סדינים. למה? כי אליבא דשיטת רבי מאיר הוא סובר שלכאורה נסרים הם ארבע. אני מסביר את זה אליבא דשמואל. נסרים הם ארבע. ולכן זה פסול. ולכן הוא סובר שאם יש לך אחד ארבע ואחד, זאת אומרת, לא, אליבא דרבי מאיר שאומר זה פסול, אז כוונה היא כזאת מ-3 עד 4. אליבא דשיטת שמואל. ולכן, אז אתה לוקח אחד, 3.5, ועוד אחד, 3.5, וזה מצטרף כדי לפסול את הסוכה. אומרת הגמרא בשלמה שמואל דה אמר בשם בהם ארבע מחלוקת, אבל יש בהם ארבע דברה כל פסולה. מה מצטרפים? מצטרפים לארבע. זאת אומרת, אליבא דשמואל שכולה על מסורים שבארבע זה פסול, שאליבא דרבי בין שלוש לארבע זה פסול. ואז אם כן מדובר כאן בשלוש וחצי ועוד אחד שלוש וחצי, ששתי מצטרפים לארבע, זאת אומרת, שלוש וחצי ועוד חצי מהקר השני מצטרף לארבע. אז אומרת, אלה לרב דה אמר בשיש בהם ארבע מחלוקת. אליבא דרב שהוא סובר שיש בהם ארבע זה מחלוקת גם כן, אבל אין בהם ארבע דברה כל כשרה, אם אין, היחידה מי. איך מדובר כאן? אידית בו ארבע, למה לא להצטרף? אם יש בזה ארבע, מה אתה צריך להצטרף? אומרת הגמרא, אידלת בו ארבע, זאת אומרת, עכשיו ככה, אליבא דרבי מאיר, זאת אומרת, למה צריך להצטרף? שהרי רבי מאיר אומר, נצרים כסדינים מצטרפים. אחד מהם כבר פוסל, לא צריך לצרף את זה, אליבא דרבי מאיר. אידלת בו ארבע, המאי והקנים באלמנינו. אומרת הגמרא, אם אין בזה ארבע, נו, אז הקנים באלמנינו, אז הכל בסדר. אומרת הגמרא, לפי שיטת רב, כי הרי לפי שיטת מה אנחנו אומרים, שאם אין בזה ארבע, לפי כולם זה כשר. אמרת הגמרא לעולם דעית בו ארבע, באמת שיש בזה ארבע. אומר מצטרפים, מצטרפים לארבע אמות מן הצד. כמו שאנחנו אמרנו, שלא מדובר כאן לפסול באמצע הסוכה. אלא, אומר רב, באמת מדובר כאן לפסול מהצד של הסוכה. ולכן, מהצד של הסוכה, אם אני רוצה לפסול, זה מצטרף לכמה? לארבע אמות, לא לארבע טפחים. אז אם יש לך ארבע טפחים ועוד ארבע טפחים ועוד ארבע טפחים, עלי בדשיטת רבי יהודה, זה לא מצטרף. למה? כי זה שכר כשר. עלי בדשיטת רבי מאיר, זה מצטרף. למה? כי זה שכר פסול. אז זה מצטרף לארבע אמות. אמרת הגמרא, לשני אחרינה. בישנה מלך שמואל דה אמר בשאין בארבע מחלוקת, אבל יש בארבע דברה כל פסולה. אליבא דשמואל שאומר, אם יש בזה ארבע דברה כל פסולה, מה הם מצטרפים? מצטרפים לארבע אמות מן הצד. אז אליבא דשמואל אפשר להגיד שמצטרפים לארבע אמות מן הצד. אלא לרב, בישנה מלך רב מאיר, מה הם מצטרפים? מצטרפים לארבע אמות מן הצד. אלא לרב יהודה דה אמר, אפילו יש בהם ארבע כשרה, מה אין מצטרפים? קנים באלמנינו, אליבא דרבי יהודה. מה זה לא מצטרפים? אבל זה עצמו, שכר כשר, למה היית הצטרף? לפסול? אמרת הגמרא, עידי דקאמר רב מאיר מצטרפים, אמר רב יהודה, הם מצטרפים, אין הכי נמי. אליבא דרבי יהודה לא מצטרפים, כי זה שכר כשר, זה לא מצטרף לאיזה פסול. ודאי שזה לא מצטרף, כי זה, תגיד לי, קנים מצטרפים? אין מצטרפים כי זה כשר? לא. אלא, רבי מאיר נקט מצטרפים, אותו דבר גם כן רבי יהודה נקט מצטרפים. הכל מובן? אמרת הגמרא, תנא כבתי דרב, תנא כבתי דשמואל. תנא כבתי דרב, שיחכה בין שרים של ארז. בריף הוא לא גורש של ארז, שאין בהם ארבעה, דברה הכל כשרה. אם הוא שיחר את זה בין שרים של ארז, שאין בזה ארבעה, לפי כולם זה כשר. יש בהם ארבעה, רבי מאיר פוסל ורבי יהודה מכשיר. אז אם כן, מה אנחנו רואים? כמו רב, שאם יש ארבע זה מחלוקת, פחות מארבע, לפי כולם זה כשר. אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה מעשה בשעת הסכנה שהביאו נסרים שהיו בהם ארבעה, וסיכחו על גבי מרפסת, וישבנו תחתיהם. אז אם כן אתה רואה, היה בזמן הסכנה, אז הבאנו נסרים של ארבע, כי הרומים, הם חיפשו סוכות, קיינס, לא, ראו נסרים ארבע, אמרו, זה תקרה של בית, זה בסדר גמור, זה לא, הם רצו לעצור אותם שלא עשו מצוות, כמו הגזרו של היום, אתה יודע. אמרת הגמרא, וישבנו תחתיהם, אז אם כן אתה רואה לי מכאן שישבנו תחתיהם, אמרו לו, משם ראיה, אין שעת הסכנה ראיה. מה הכוונה, אין שעת הסכנה ראיה? אומר בעלה, מגן אברהם, דיינו ככה, שבעצם שעת הסכנה זה לא ראיה, מכיוון שמעיקר הדין לפי כולם מה זה כשר. רק מה גזרנו משום גזירת תקרה? הוא אומר, בשעת הסכנה, לפחות תצא לדוחמה מדאורייתא, בלי גזירת דרבנן. מביא מכאן ראיה, במגן אברהם, אומר, מה קורה אם יש לי, אין לי סכך פחות מארבעה טפחים רוחב. הוא אומר, כשר מדאורייתא, פסול מדרבנן. שים את זה, אין לנו בעיה, תעשי את זה בסכך מדאורייתא. ואליבא דשיטת הרדבה, אומר המגן אברהם, גם מברכים על הסוכה הזאת, כי זה קשר, מה אתה רוצה?
אומרת הגמרא תנא כבדא דשמואל שהכוונה שמארבע לפי כולם זה פסול, ובין שלוש לארבע זה מחלוקת, ופחות משלוש זה קנים בעלמא. סיכיכא בין שרים של ארץ שיש בהם ארבעה, דברא הכל פסולה. אין בהם ארבעה, רבי מאיר פוסל ורבי יהודה מכשיר. אם אין ארבעה, אליבא דרבי מאיר פוסל ואליבא דרבי יהודה מכשיר. אומרת הגמרא ככה, הוא מודה רבי מאיר שאם יש בין נסר לנסר כמלוא נסר שמניח פסל ביניהם וקשרה. הכוונה אפילו אליבא דשיטת רבי מאיר, שרבי מאיר מחמיר יותר, אז מודה רבי מאיר שאם אנחנו אומרים שאם יש בין נסר, זאת אומרת שאם יש רווח בין נסר לנסר כמלוא נסר, אין הכי נמי, זה קשר. אמת, את עיקר הסוגיה הזאת נראה בעזרת השם בדף י"ח עמוד א', שהוא מחשבן שם באיזה סוכה מדובר כאן. אומרת כמו מודה רבי יהודה שאם נתן עלי הנסר שהוא רחב ארבעה טפחים כשרה ואין ישנים תחתיו, דיינו כמו שמואל, ששמואל אמר כמו הברית הזאת, כמו שמואל שאפילו שאני סובר שאני מקל עלי בדשתת רבי יהודה, בכל אופן שמת ארבעה טפחים אבל אל תישן תחתיו, וישן תחתיו לא יצא ידי חובתו, דיינו זה לא פוסל את הסוכה אבל אל תישן תחתיו. אומרת הגמרא איתמר הבחן על צידן, יש לי כאן קרש שהוא ארבע טפחים רוחב, אז הוא פסול. מה הדין אם אני עמדתי אותו על הצד, ובצד הוא שלושה טפחים, משהו כזה, הוא קשר. אומרת הגמרא איתמר הבחן על צידן, רבונה אמר פסולה ברפחיז ורבא ברבונה אמר קשרה. אני בדי רבונה אומר פסול, כי עצם העובדה אנחנו פסלנו כבר את זה, לא משנה אם עמדת את זה ככה או ככה. ואלי בדרב חיסדה ורבא ברבון אמר כשרה, איק לרב נחמן לסוריה, לסורה, און לגבי רב נחמן הגיע לסורה, און לגבי רב חיסדה ורבא ברבון, באו רב חיסדה ורבא ברבון לשאול אותו את השאלה הזאת, רוצו שיתיר. אמר אלה, אבחן על צידיהם מהו? אמר לו, פסולה, נעשו כשיפודים של מתכת. הכוונה ברגע שזה ארבע, אסור לך לשים את זה ככה, אז הפסול הוא במהות של הדבר, ולכן זה נפך להיות כמו שכר פסול, כמו שיפודים של מתכת, זה פסול. אמר לו רבונו, לאמרו לך אמרי כבתי? לא אמרתי לכם, תגידו כמוני. אמרו לו, מי אמר לנמר טעמה ולא קבלי למיני? הנה כאן רב נחמן, אמר לנו טעם, זה כמו שיבודים. אבל אם אתה היית אומר לנו את הטעם, היינו מקבלים ממך. אמר לו, מי בעית מיני טעמה ולא אמרי לכו? מה, ביקשתם מיני טעם ולא אמרתי לכם? אמרת הגמרא לממסייה לה, בוא נביא ראיה. לדבריו, אומרת הגמרא, כתוב, אינה מחזקת כדי ראשו ורובו בשולחנו. עכשיו, אם הסוכה היא לא מחזקת ראשו ורבו בשולחנו, כמו בית שמאי שהלכה כמותו. אותו דבר, או שנפרצה בפרצה כדי שזדגר בגדי בבת ראש, הכוונה פרצה מלמטה, שגדי יכול להיכנס תחתיו, זה בעצם שלושה טפחים פלוס. אומרת הגמרא, או שנתן על הנסר שהוא רחב ארבעה טפחים, אבל פי שלא הכניס לתוכה אלא שלושה טפחים, פסולה. זאת אומרת, נסר של ארבעה טפחים, אף על פי שלא הכניס לתוכה אלא שלושה טפחים, אז פסולה. אומרת הגמרא, מה אילה? כמובן שהבחן על צידיהם, מה אתה אומר? של ארבעה טפחים, אף הפי שלא הכניס שלושה טפחים, הכוונה שהוא הפך את זה על הצד. אומרת הגמרא, לא, החבבה הסכינן. כגון דאמחה פומה דמטללתה, דאייל תלתה לגב, ואפיק חד לבר. דאה ולפסלה יוצא מן הסוכה, וכל פסלה יוצא מן הסוכה, נידון כסוכה. שימו לב, זה היה ככה, יש כאן שלוש קירות, יש לנו קיר, יש לנו ארבעה טפחים, קרש של ארבעה טפחים. עכשיו, החלל שנשאר לנו, מדובר כאן, אגב, אומר המרשום, מדובר כאן בסוכה שהוא שבע על שבע. אז עכשיו ככה, ארבע טפחים מסוכח כמו שצריך. עוד שלוש טפחים מסוכח עם הקרש הזה, וזה בולט החוצה עוד טפח אחד. אז עכשיו היית אומר, רגע, יש כאן קרש של ארבעה טפחים, ויש לנו שלוש טפחים שנמצאים בסוכה, ועוד טפח אחד שנמצא בחוץ, אז זה קשר, כי הטפח שנמצא בחוץ על תחשיב, תחשיב את השלוש טפחים. אומר, לא. יש דין פסלה יוצא מן הסוכה. מה זה פסלה יוצא מן הסוכה? תאר לך שיש לי סוכה עם שלושה דפנות. שבע טפחים, שבע טפחים ועשר טפחים. ועכשיו, או אפילו 14 טפחים. ועכשיו, עשיתי את הכל בסכך. אז עכשיו, מי שיושב בבליטה הזאת החיצונית שמחוסה בסכך, יש לו רק קיר פה וקיר פה. אין לו את הקיר פה. כי זה בולט החוצה. אומר, בכל אופן זה דין שפסל יוצא מן הסוכה. והסכך שיוצא החוצה, זה סכך כשר. אותו דבר גם כן כאן. אתה מחשיב את כל ארבעה טפחים ביחד, כי הטפח שיצא החוצה זה כאילו פסל היוצא מן הסוכה, ואז אם כן יש לנו כאן גוש של ארבעה טפחים, וזה פוסל את כל הסוכה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אוקיי, דף י"ד, סוכה תחת אילן שחמתו מרובה מצילתו. עד עכשיו דיברנו לגבי סוכה תחת אילן שצילתו מרובה מחמתו. עכשיו, מה הדין עם חמתו מרובה מצילתו? עושה סוכתו תחת האילן והאילן סוכך על הסוכה, ומצל עליה באופן שעל ידי האילן חמתה מרובה מצילתה. גם אם בסכך הסוכה
יש שיעור של צייתה מרובה מחמתה. מכל מקום, האילן ממעט את שיעור הסכך הכשר, לפי שהסכך המכוון כנגד רפא האילן נידון כסכך פסול, וביתר החווה עיין הערה זין, כמו שאמרנו בשם הפרישה, שכאילו הסכך הפסול מבטל את הסכך הכשר שמתחתיו, ואז מילה הסוכה נשארת חמתה מרובה מצילתו. השולחן ערוך הביא שתי דעות בעניין הזה. יש אומרים שכאשר האילן חמתו מרובה מצילתו, אם הסוכה צילתה מרובה מחמתה, בלא האילן סוכה כשרה. זאת אומרת, יש כאלה אומרים, אם האילן חמתו מרובה מצילתו, סוכה לבד צילתה מרובה מחמתה, זה סוכה כשרה, כמו מי? כמו שיטת התוספות. ויש אומרים שאפילו אם הסוכה צילתה מרובה מחמתה, אם ענפי האילן מכווני נר סכך הכשר פסול, כמו מי? כמו הרוויה ואת הפרישה שהסבר את דעתו. על פי הכלל הידוע, כאשר השולחן ערוך הביא שתי יש אומרים, דעתו לפסוק, כי יש אומרים בתרא, ואם כן גם בעניין זה דעתו לחומרה, כדעה שנייה, דהיינו שבעצם גם אם הסוכה צילתה מרובה מחמתה, כמו שיטת הרוויה, זה פוסל את זה. ומכל מקום בשעת הדחק, שאין לו סוכה אחרת, וגם אינו יכול לתקן סוכה זו, להכשירה, יש לסמוך על הדעה הראשונה. לעניין ברכה על סוכה זו, האם בכף החיים, שכתב שנראה שאין לברך, כיוון שיש בזה מחלוקת, אומר השולחן ערוך סעיף א', משה ברורה, באיזה אופן יכול לערב את ענפי האילן בסכך להכשיר את הסוכה, והבאנו בשם הריתמה שכן אפשר לברך. הטעם לכך הוא לפי שכל הסכך המכוון נגד ענפי האילן הרי דומה כמי שאינו, לפי שאינו משמש כלום, שהרי האילן העליון מצל על אותו מקום שהסכך מצל, ומכיוון שכך נחסר ממנו שיעור הסכך הכשר, ומעטה אם הם בסכך הכשר הנותר שאינו תחת ענפי האילן כדי להצל את הסוכה בשיעור שחמתה מרובה מצילתה, הסוכה תהיה פסולה. זאת אומרת, אם אחרי שכבר ביטלתי את כל הסכך הכשר שנמצא מתחת לסכך הפסול, אם ישאר לך עוד צילתה מחורת אז זה כשר, אבל אם לא, לא. אולם כאשר הסכך הסוכה מרובה, שגם לאחר שנסתלק את הסכך מונח כנגד ענפי האילן, נשאר בסכך הסוכה נותר שיעור של צייתה מרובה מחמתה, וזה הסוכה כשרה. אבל אי אפשר לצרף את הסכך האילן לשיעור של צייתה מרובה מחמתו ולהחזיר את הסוכה, כפי שהאילן מחובר לקרקע פסול לסיכוך. ברוך ה' לעולם.